סיפור זה מוקרא במסגרת פרויקט כתיבת קיץ 2021 של קבוצת ספרים בפייסבוק. הזכויות שמורות לכותבת. הקראה גלי אחיטוב. אפילוג. הוא אמר לה שהוא רוצה לדבר. היא לא הסכימה לבוא. אין שום סיבה שהיא פשוט תקפוץ על הרגליים כשהוא שורק לה. הוא אמר לה שהוא צריך לדבר. היא לא ענתה. זה בסדר שהוא צריך, זה לא אמר כלום מבחינתה. הוא אמר לה שהוא חושב שהוא עדיין אוהב, ובלחיצה מטומטמת היא הסכימה לבוא, בלי שהאצבעות חיכו להחלטה. כי אולי זה כנראה עדיף לה, יותר טוב מבטוח, זה ללא ספק. היא לא חשבה כשהיא בדקה את הדרך. היא התעקשה לא לחשוב כשהיא בחרה את הסמלה. היא קראה ספר, היא שמעה שירים, היא התעסקה בכל העולם כשהיא נסעה, מעבירה שירים וקופצת בין כתבות בטלפון, העיניים שלה לא נרגעות לשנייה. היא הגיעה, ידה על כף המנעול, ומחשבה קטנה התגנבה. היא עצרה והסתובבה מיד. היא חצתה את הכביש ומצאה שולחן במקום אחר, מספיק קרוב ולא רחוק מדי. הזמינה קפה ונשענה, רק לרגע אחד. היא נשמה עמוק לתוכה את הריחות סביב. קפה ולחם קלוי וטיגון בצל, מנסה לארוז את המחשבות שלה. ממתינה לאומץ שיגיע מעבר לאיזה עיכול כדי שהיא תוכל להרים את עצמה ולבוא לשם, אליו. היא תאחר לו. היא מאחרת. לפחות היא לא מקדימה. הדקות עברו כשהרגל שלה קפצה מתחת לשולחן, רועדת למרות היד שמונחת עליה להשתיק אותה. שאריות הקפה כבר נקרשו מסביב לדפנות הכוס. משקעי סוכר שלא נמס בתחתית. אהבה. כן, ברור. לא, מה ברור הרי, אהבה. זה דבר, זה לגמרי דבר שקיים לכולם. זאת מילה סבירה, נפוצה, לא? ככה זרוק ברחוב? אפשר למצוא את זה, הנה כך, זה במדף ליד המלח. הוא חושב שהוא פשוט יגיד שהוא אוהב והיא תבוא? מי חושב ככה בכלל? מאיפה הביטחון חסר הסיבה הזה? היא באה, אבל רק בשביל לצעוק עליו, לא בשביל להקשיב. שום הקשבה לא תהיה כאן. זה לא מה שהיא צריכה כרגע. היא רק תצעק ותגיד לו שהוא בעיה אחת גדולה מבחינתה, חור שחור של אי עשייה, שהיא לא צריכה דבר כזה בחיים, וכרגע הוא רק אובליסק ענק ומגעיל של הימנעות מפעולה. ממש אוצר מילים מרשים, כל הכבוד לה על ההתחמקות מסתם לקרוא לו טיפש או פוי הגדול. היא כמעט הייתה בטוחה שזה משיג לנקודות בפנקס שאף אחד לא מכיר ובעצם לא קיים. האצבעות שלה הסתבכו אחת בשנייה על השולחן. כדורוני נייר מהמפית שהיא התעללה בה התפזרו על השולחן. היא שנאה את הכל כאן. היא מרוחה בזיעה ואבק, והתנור העירוני של אוגוסט פעם מסביבה. רק חסר מזגן שיקיע עליה מלמעלה והחוויה תהיה מושלמת. מושלמת, ברור. מושלמת בשבילו, מושלמת בשבילה. הטמטום הזה שלו, להתחיל לדבר במילים האלו. הוא יודע להתנהל עם מילים, זה ברור. ברוב הזמן הוא ידע גם לדבר בשבילה. כאילו השתיקה שלה הייתה רק הזמנה למלא את החלל בעצמו, ולא מחסום ריק בינו לבין מה שנמצא עמוק אצלה. בטח הוא הכין איזה נאום. היה לו בכל זאת לא מעט זמן. היא יודעת בדיוק איך זה ייראה, היא חשבה לעצמה. היא אפילו סדרה מולה את המלחייה ואת שקיות הסוכר. הנה, ככה היא תעמוד וככה הוא יעמוד, ובאמצע יהיה איזה שולחן, הנה, כמו קיסמים, מארגנת את הסצנה של החיים שלה, בין סימני המים של הכוסות ופירורי הפיקוסים. היא רצתה שהוא יגיד אהבה, והיא תסתכל עליו כמו גיבורה, והיא תגיד לו, היא תראה לו מה זה. הידיים שלה יחוו תנועות רחבות מול המושב הריק שמולה. מדגימה לעצמה, רוקעת ברגל בתוך העקשנות שבתוך הראש שלה. היא תגיד לו ככה בזלזול, יופי שאתה באמת נזכר לעשות משהו, ואז תרים את הסנטר. היא תגיד לו עם יד על המותן, אהבה? מה אתה בכלל יודע על אהבה? סתם צל החלומות שלך, סתם שאריות תקווה של גיל 10. מה זה האהבה הזו? כמו אלוקה שרודפת אחריה מספרים שהיא קראה בתיכון. כאילו יש איזו סחיפה מטורפת מעל הרגליים, איזה ניצוץ של יחד. אבל בשבילה זה היה רק שמתישהו מגיע איזה מישהו, הוא מציג עציץ לא מושקע של נפש רעבה, ונותן אותו במתנה עם סרט בלי פתק החלפה, ואומר הנה זו אהבה. ממתי זה אהבה הדבר הזה? מה זה עוזר לי אהבה כזו? למה שהיא תרצה? למה שהיא תסכים? זיז ציפורן שהיא כססה נתקע במרווח שבין שתי שיניים, לוחץ ומציק מתוך חוסר מקום.
למה? אני יודעת מה זו אהבה? שמעה את הצעקה בתוך הראש שלה. אפשר לחשוב שאני מגיעה עם עץ עמוס פירות בענפים. אבל היא ידעה שהוא יודע את זה, ולא אכפת לו. זאת הבעיה, לא אכפת לו בכלל. הוא שמע את זה כבר פעם, כשהיא עמדה בסלון יחפה או מותשת, יבשה מדמעות, ואמרה לו שהיא ריקה מבפנים, שכל מה שהיא אומרת לו זה רק הדהוד עייף של מה שהוא אומר לה. שאין לה שום דבר מעצמה להביא לו, והיא לא רוצה את זה כבר. הם לא צריכים להיות יחד. הם מעולם לא היו צריכים להיות יחד. היו לה ערימות של טיעונים. טיעונים טובים אפילו, משכנעים ממש. היא שמעה אותם בראש בשבועות שלפני הפרידה. כי אי אפשר ככה יותר. היא לא יכלה אז להמשיך להיות בשבילו משהו שהיא אף פעם לא הייתה, רק כדי שהוא יהיה שמח. היא שמעה אותם בראש בשבועות שאחרי. כשהיא סדרה בגדים בארון חדש, ושוב הייתה צריכה ללמוד איך לשחק עם המנעול בדירה לא מוכרת. היא לא יכלה להמשיך להרגיש כלום רק כדי שהוא לא ייפגע. היא ידעה את כל הסיבות בעל פה. כשהיא הייתה עם חברות, כשהיא הייתה עם אחרים, כשהיא בעטה בתקרה, אי אפשר להישאר רק כי צריך עוגן. אי אפשר להמשיך להיות שם בשביל מישהו, כששום דבר בעולם לא באמת קיים. מה הוא רוצה ממנה בכלל? היא לא ידעה מה לומר לו. כל הביטחון במשפטים האלו נעלם לה לתוך המרק של האתמול. אין לה שום שריון של ניסוחים עכשיו. יש לה רק אור ושרירים ועצם מתחת. לשון ושיער שנכנס לעיניים. זה מה יש. אין יותר ממנה. מה, הוא לא מכיר אותה? סיבוב אחד לא הספיק לו? הוא לא ידע שלא לימדו כאן אף אחד לאהוב, שאין חוברת הדרכה, שהיא עובדת רק עם הכישלונות של הפעמים הקודמות, ושאין לה הצלחה. איך הוא יודע, ולא אכפת לו, ולמרות כל ההוכחות, הוא עדיין בא? למה הוא בא ואומר את המילים האלו, וטוען שהן מציאות, ושאפשר לגעת, כאילו זה אמיתי? מסתובב לה בראש כמו יתום דיקנזיאני יחף ומלוכלך. אומר לה שככה זה לאהוב. למה זה לאהוב? ככה אוהב אותך, אפר, כשהוא נדבק לה לחייך, ונמרח ומתלכלך. אבל זאת האהבה שיש לפעמים, היא זכרה אותו אומר לה, כשהכל מסביב היה כבר שבור בתוכה, אבל הוא עדיין היה שלם. היא ענתה לו, שפופה על הספה, שהכינים לא אוהבות אותך כשהן מוצצות את הדם, שאתה אולי אוהב את המרצפות הקרות, אבל הן לא יודעות מי אתה כשאתה שם את האור שלך לידן. ממתי האהבה זה רגש בכלל, ולא סתם להכניס את גוש הפחדים שלנו לתוך חליפה יפה. ועדיין, הוא שלח הודעה מטומטמת, והיא באה, לא כי הוא בטוח, רק כי אולי זה אהבה, לעבוד בעיניים עצומות את האחר, לא לראות אותם ככינים, כלכלוך, כרוע. להבין שגם אם נראה שלא יודעים שאתה שם, אתה קיים. רק המחשבה העלתה גוש של קור לתוך הגרון שלה. די, היא לא רוצה את כל הדימויים האלו. אין לה את המילים האלו בשבילו עכשיו. אפילו ההד כבר נעלם. הם נגמרו. הזוג שהם היו כבר לא קיים. מי שהיא הייתה כשהיא הייתה איתו כבר לא שם. אז למה לשבת שם? למה להיכנס לפינה הגרועה הזו? למה לחכות? למה לרצות רק לשנייה אחת לראות את המבט בעיניים שלו כשהוא רואה אותה? למה לחכות לפגישה הזו כשהוא לא רוצה להיות... למה לחכות לפגישה הזו כשהיא לא רוצה להיות בה, רק לצפות מהצד? המחשבה שלה חזרה שוב ושוב לאותה נקודה, סופרת ומחשבת את הצעדים לפני התהום הגדולה. היא לא הייתה שם גם אז, גם כשהם רק התחילו, גם במילה הראשונה. היא הגיעה ריקה והוא לא ידע. היא אף פעם לא הייתה לידו, רק מה שהיא חשבה שצריך בשביל שהוא יהיה איזה שם. וכשהיא לא יכלה יותר, היא ברחה ממנו והוא נשאר, וזה היה כאילו הוא הלך ממנה. הוא לא בא כשהיא הייתה היא, אז מתי הוא היה איתה בכלל? היא אמרה לו שהוא זה שעוזב, והוא אמר לה שהיא זו שמשקרת, וזה נגמר, כמו כל בלון. היא אמרה לעצמה שאין טעם להמשיך ולהחזיק בחוט מגולגל. החיים המשיכו, אז היא המשיכה. כי השמש עלתה והשמש שקעה, ויש כביסות וכלים ומיטה ורעב. מאחורי האישון עוד נשארה שארית הצל שלו כנגד הדלת. אבל רק מאחורי עין אחת. רק בלב הבוגדני שלה עוד נותרה משיכה וכובד, וכשהיא הסתכלה לראות מאיפה הגיע המשקל, היא גילתה שאריות חדר שנשאר. איכשהו, בתוך הזמן שלו איתה, נוצרו לו אצלה כיסא ושולחן וקערת עוגיות וחלון ועתיד ותקווה, וכשהוא הולך בראש הכל התנדף. אבל נשאר עדיין בלב מושב ריק ועקשן. לא משנה כמה היא ניסתה לצרוף את המושב הזה, הוא נשאר.
היא שרפה אותו בשתייה, בגברים אחרים, בעוד כמה גברים, ואז עוד קצת. היא ניסתה להקפיא אותו בשכחה. היא כמעט הצליחה. יום אחרי יום, החוסר שהוא היה הפך ליותר מוכר, יותר סביר. חלק מהנוף הרגיל, כמו שאין שבורה. הוא לא היה, וזה היה בסדר. היא כבר לא רצתה כתפיים כמו שלו שהם הסגירו את דלת הכניסה. זה היה טוב שהוא הלך, היא אמרה לעצמה. הם היו קטנים מדי אחד לשני בקשר שלהם. לא תפסו מספיק מקום. צמודים מדי בתוך הגבולות של מה זה לחיות. הקירות שלהם היו דקים מכדי להושיט יד. לא היו לה עדיין אצבעות לשלוח אליו. היא גידלה בשנים הרחוקות ממנו איברים חדשים. היא הצליחה לגדל אצבעות להושיט. היא גילתה שיש לה גם זימים לנשום כשהריאות מלאות מדי. שלהווי שכמתה יכולים להיות כנפיים. שהיא יכולה להרים את עצמה על קצות אצבעותיה ולתקוע דרכן שורשים באדמה. היא למדה לתת פירורים מהלב שלה לענן חולף, לעלה נידף, לסלע שלא יתפרק תחת מבטה. היא לא הצטערה כשהיא ניסתה ולא הצליחה ללכוד לרגע ציפור שנחה עליה. היא השתייפה. היא לא יכולה להמשיך לרוץ במבוך מפותל רועדת מפחד מהמינוטאור שלו ושלה יחד. היא עשתה את כל זה, ועדיין חיכתה וענתה להודעה הזו, כמו תלמידה נזופה. הבושה עלתה בה כמו גל אחור, לחץ חם וקר שמתפשט בתחתית הבטן, אצבעות חונקות על כלוב הצלעות שסוגרות גם את קנה הנשימה. תחושת התלות והגעגוע והמרחק שלא משתנה, גם אם הוא כרגע ממש ליד. כל המרירות על המילים שלה שלא הובנו, על הבדידות שלא הופרה מול כל החיבוקים, על כמה שהוא רצה שהיא תהיה מישהי שהיא לא יכולה להיות. לא רצתה להיות. אבל אין לה באמת מושג מה היא רוצה. אבל אין לה באמת מושג מה הוא רצה. היא המשיכה לשבת מרוטת נוצות, מבטה נעוץ בחוס ריקה. משחקת עם גרגירי סוכר משקית שנקראה בלהט הכעס מול יריב מדומיין. היא חיכתה לפגישה הזו עשרות חיים, ולא רצתה בה לדקה אחת. היא עייפה, נמאס לה כבר. נמאס לה מכל מה שהיה ביניהם אז. היא לא רצתה את הריב, את הכעס, את כל זיקוקי הדינור והרפל הקרב. בתוך כל הרצון הזה הבזיקו כל הצבעים המופלאים שלו. כל נוצות הציפור המבריקות של המוח שלו, של קמטי המצח, של החום בתוך המרפק המקופל. עדיין היו בה את הזיכרון של היופי של האדם שהוא, משתבר בין כל המראות של עיניה, ובכל זוויות יש משהו חדש, נכון ונשאר. היא לא רצתה לבוא לפגישה הזו כמו אבירה על סוס לבן, להרוג דרקוני חשש ואז לרכוב אל עבר האופק אל תסבוכת חדשה ומופלאה. היא רצתה לבוא אליו כמו גבינה, כמו עודף במכולת, שאריות קפה בחוס ישנה. היא רצתה לבוא אליו, והברכיים שלה התיישרו מעצמן. והיא הגיעה, והוא היה שם, עם כל המשקל של מה שיהיה ומה שהיה, כמעט בלי הווה, פשוט מולה. זה כבר לא משנה מה היא אמרה לו, זה לא משנה מה הוא אמר, ואם הוא הושיט את ידו לחיבוק או ללחיצה. זה לא משנה אם היא אמרה שלום או חיכתה לו שידבר שעה לפני המילה הראשונה. כל התפאורה הזו לא שינתה לה, לא הייתה שם מעולם. היא רק רצתה דבר אחד. שזה יהיה רק פשוט. שזה יהיה רע, זה בסדר, היא רגילה שרע. שזה יהיה טוב, אולי זה יפתיע. אבל שזה יהיה פשוט. שהם יהיו, ושהם יהיו רק פשוט. בבקשה.